סימן תפ"ב הבורר, דיני בורר. הבורר כתניות ביונתו, בורר כדרכו בחיקו ותבחוי. בתנאי, אם רוצה לאכלו בו ביום, אבל לא בטבלה ולא בנפה ולא בקבורה, לא בכלי בורריות. במה דברים אמורים? כשהאוכל מרובה על הפסולת, אז אנחנו מוצאים את הפסולת. אבל אם הייתה הפסולת מרובה על האוכל, בורר את האוכל וניח את הפסולת. ואם היה תורך בברירת הפסולת יותר מן האוכל, יותר מיתר בברירת האוכל מן הפסולת, אף על פי שהאוכל מרובה, בורר את האוכל ומניח את הפסולת. לוזים ובוטנים שנשתברו עדיין בקיבותיהם לא נקרא טיפה פסולת, כיוון דור חי ואפילו עדיין מעורבים. פה אנחנו צריכים להסביר קצת את הדיני בורר. בורר בשבת, יש לנו כלל, מה אנחנו עושים? בורר בשבת. איך אנחנו צריכים לנהוג בבורר בשבת? אנחנו, בורר זה אחד מהמלאכות האסורות בשבת, ומכיוון שאחד המלאכות האסורות בשבת, הבורר, מה זה בורר? בורר זה לוקח את הפסולת ומכשיר את האוכל. לכן אסור להוציא פסולת בשום אופן מן האוכל. מה מותר? לקחת אוכל, זה נקרא דרך אכילה ולא דרך בורר. זה נקרא דרך אכילה. כשאדם לוקח את האוכל, זה נקרא דרך אכילה. בתנאי שעושה את זה בידיים ולא עושה את זה לארוחה שנייה אלא סמוך לארוחה. הסימן הוא, מי שנתן סימן יפה, היל. עין משולש יש לנו בראשית, אז הוא להשתמש במילה היל. אוכל ולא פסולת, יד ולא כלי, לאלתר ולא לאחר זמן. אז זה שלושת הסימנים. פה ביום טוב אנחנו צריכים להבין מה קורה כאן, את הדברים הללו ביום טוב. אז מה כתוב פה? שבורר... נקרא, נתחיל את המשנה ברורה. הבורר, קטניות ביום טוב, בורר כדרכו ובתמחוי. מה זה? איזה משפט? אומר המשנה ברורה, מה זה בורר כדרכו? בניגוד לשבת, בשבת צריך להוציא את האוכל. פה מה עושים? רוצים אפילו את הפסולת. מותר להוציא את הפסולת. הפסולת מן האוכל. מוציא את הפסולת מן האוכל. ואין צריך לשנות עברו האוכל מן הפסולת. למה? וכיוון שהאוכל מרובה, טוב למעט בטרחה, הוא לברור את הפסולת שהוא המועט. כיוון שמותר ביום טוב לעשות את הבורר, אז מותר להוציא כאן את הפסולת וצריך להוציא את הפסולת כדי שלא יתרח. בתנאי, אם רוצה לאכלו בו ביום, לא צריך להיות סמוך לסעודה כמו בשבת. אלא צריך להיות לטובת היום, כיוון שלצורך חול אסור. אסור להכין ביום טוב דברים לצורך החול. אז לכן אומר, צריך לאכלו בו ביום. לא בא להגיד שאם דעתו לאכול מחר, זה פשיטה שאסור. כי אסור לעשות תחנה ביום טוב לחברו. אלא השמונן, אפילו אם דעתו לאכול לאלתר, כי אם לאחר זמן, שבשבת זה נקרא בורר, אפילו אם הוא בורר את האוכל מן הפסולת וקושקין, אם הוא בורר את הפסולת מן האוכל, ממש מן הדשארי, ואין איסור בורר, אין איסור בורר, ביום טוב וזה מן התורה, כיוון שהוא צורך אוכל נפש בו ביום, זה כמו פה ובבשל דם, כמו שמותר לבשל לצורך אחד, אז גם פה מותר, מן התורה, כיוון שהוא צורך אוכל נפש בו ביום, אבל בנפה ובקברה אסור חכמים, משום דמירזי כמן דוד לצורך מוחר, דדר ברירה בכלים האלה לעשות לימים הרבה. זאת אומרת, זה רק איסור דרבנן, כדי שזה לא ייראה כאילו עושה את זה לימים רבים. בואו נראה כאן את הביור, נתחיל עם הביור ההלכה. רב דובי, תקרא את הביור ההלכה כי זה חשוב, שנבין כאן קצת מה הולך. הבורר הקטניות שם? הבורר הקטניות, כן. הבורר הקטניות, מה למדנו? שמותר לברור את הפסולת מהאוכל. שואל אביר הלכה. מכאן, כשאחר אימן, דמר לאל סימן תוכל.
קודת אותה כופב, שבט, בהגה, תאסור לתור צרור בידיים. למה מוד אסור לקחת אם נפל אבן לתוך הקמח? למה אסור בידיים? והרי, אחת תגובה, ביום טוב בורר כדרכם. הרי כתוב גבורה שמותר לסלק את הפסולת, אז למה שם אסור? זהו כבר רמז התאה שם. לפי נעריך להקשות שם, אמר מרדכי, והשלום, וכן אמר על זה הגרז, ומשנה בורם, שם פירשתי איתם, היי, מה דבר? משום תגבי צרור, אפילו בכל דרך. כיוון שזה הדרך הבורר היחידי שלו לקח את זה בידיים. ומחי אדם, אין שם הגרז כתב וכולי, ולא התירו חכמים בורר כדרכו. אלא בגדיות, שאין דרך להכין ימים רבים. ולא חיטים שדרכו להכין ימים רבים. אבל שם זה קמח, קמח זה גם לא תמיד מכינים לימים רבים. חוץ מזה, היום השתנה הכל. היום עושים קטניות להרבה זמן, היום לא כדאי במכונות לעשות רק לצורך היום. זה לא כמו שהיה בילדותי, היה מכונת חינת קפה, היו טוחנים כל יום את הקפה, זה היה טרי וטעים ויותר ככה, ריחני. אבל היום אף אחד לא טוחן את הקפה בבית, אולי בודדים בודדים. תמיד אנחנו קונים תחון, הכל הוא קמח מוכן, הכל. אז השאלה, קטניות שאין דרך להכין ימים רבים, אבל זה אני לא יודע במציאות של ימינו. ובכן מצאת בקצת שאנחנו עושים בבית צד, אף יגמו, נחלק בין... הוא מביא קצת ראייה מרשי. רשי אומר, קטניות, יש בני אדם הרבה שהם חופטים אותם יחד אלא כדי יעשה. דיבור מחיאה בעקדניות. אז אני לא יודע מה זה, קישואית. אנחנו קונים כבר ארוז בשקיות לשנים, עדשים, שנים. הכל אנחנו קונים, איזה קטניות אנחנו קונים? רק גרין פיס, את האפונה הטריה קונים. אבל כל המאכלים היום זה לימים רבים עושים, אני לא מבין, כן. יש בני אדם הרבה שאין חולטין אותם יחד לאבא כדי לדירתם. אבל לפי זה עשו הכל. יבראה כתב שם בזה של השנה, שאין דרך לתקנן כל תחל, אלא כדי לקדרתו. זה רק דבר שרגילים לעשות קצת. עד כאן לשנה. ממילא פשוט גם בירה אינו אלא ללמור. לכאורה יש מעיה לזה, גם בדברי מבן פרק זין, שחשב, שם גם בורר, גם אחרות, שעשו את מדינים טוב, הזכיר שם את חיטין, ויש לדחות. לכוונתו שם על ידי כליד עשור, וכמו שפסח שולחן ערוך, אבל לא ביד ובקנות בבתם חולי, וחיטין דנגן לב דווקא. דב שכן מבואר בשלטיו, וקובצת ריש פרק עין צדין בשם הרמב״ן, לפי זה דגן יהיה אסור לגרור אפילו ביד. אז לפי זה היום אסור בכלל לגרור, כי היום רגילים לעשות לזמן מרובה. ומכיוון שהיום עושים לזמן מרובה, יהיה אסור כן לגרור. אז למה אנחנו לא שינינו את ההלכה, אני לא יודע לענות על זה. לכאורה, לפי זה צריך להיות שמשנים את ההלכה. כי אסור, יהיה אסור היום. כיוון שהוא אומר שזה, למה אסור שם מהקמח, כי דרך קמח לגרור. לימים מרובים, היום הכל עושים לימים מרובים. עכשיו, בואו נראה את בעמוד 61 בסוף הספר במילואים. שלוש. נתחיל בשלוש. לשים קטניות בתוך מים שיצופו. אבל זה קניות במים כדי שיצופו קניות המתולעות רגן אברהם, שם היום ששלומו שעשו אם עשו כיוון שהדרך לעשות כן דווקא סמוך לבישור ואינו כבירות מהירות בצולד הקטניות שעשר המדן אברהם ונסמאל מפני שהדרך לעשותה לצורך ימים רבים ולעניין שטיפת פירות או ירקות נוכחים תחת זרם מים דעת רב על ישי שמותר כיוון שאפילו בשבת יש פוסקים שמותרים בדעת הגרלץ שאין להגיד ברוב יום טוב אלא אם כן אינו מקפיד על הפלוך אלא שיום טוב קל יותר משבת ואין הכרעה נהוא לא צריך לדאוג להקפיד כל כך להיות מה זה מקפיד לא מקפיד זאת אומרת, אם נראה לו שלא מקפידים, אז אפשר להקל. אורז. כן.
שמותר אם אין הכלי עשוי לברירה. מה שבוררים בבית, זה מה שאדם בורר בבית, היום לא בוררים לימים רבים, אפילו בנפה של היום, לכאורה צריך להיות כולה שמותר. כי היום בנפה ביתית לא עושים את זה רק לצורך עוגה או תבשיל, ולא עושים את זה. בנפה ביתית, רק בבית חרושת עושים לה הרבה זמן. זה הכולה של ימינו, שכל הדברים האלה לא עושים רק ב... אם בבית מנפים, זה רק זמנית. אולי זה קצת מקל מה שאני שאלתי קודם. אני שאלתי היום הרי בית חרושת מנקה את השועית, מנקה את הדשים, מנקה את כל הקטניות, ואנחנו קוראים את זה בקסקיות שזה הרבה זמן עומד בחנות, וזה כמויות גדולות. אבל אולי בגלל שזה מכונות, אבל מה שאדם עושה בכלי הביתי, זה דברים שעושים אותם רק לצורך סעודה, או צורך שעושה באותו יום. עכשיו על הלכלוך, מה עושים עם הלכלוך? העיר הרב אוירבך, רגע, לא, פסולת קודם, פסולת מן האוכל, ביור הטעם, שואל, למה לא, למה מותר להוציא לכלוך? הרי זה מוקצה. כתב התוספות, שכיוון שאוכל מרובה מפסולת, מתבטלת. פסולת לא, זה כמו למעשה צלחת מלוכלכת. למה מותר ללחוץ צלחת מלוכלכת? הרי אני מוריד מוקצה. הלכלוך בוטל אל הכלי, זה כמו חלק מן הכלי, וכמו שמותר לטלטל את הכלי, מותר לי גם את הלכלוך. לכאורה, הרב אוירבך שואל, למה לא צריכים לזרוק את הפסולת מיד שהרביא אותה? בפי שפוסקים שהגיע, תראה את סברת הפוסק. הסוברים שמוקסה מחמת גופו שהתחיל לטלטלו בהתר נעשר, אסור לו להמשיך לטלטלו. בתירות שסברת תוספות היא כפי שמבואר בחכמי איש, שההתר הוא משום שלא גזרו בחכמי איסור לטלטול מוקסה באופן שאינו מתעסק בדבר מוקסה, אלא נחשב האוכל. כיוון שפסולת בטלה לבין אוכל, נחשב מי שמוציאה מתעסק באוכל, רק שלא במחה ולא בפסולת. לא בפסולת, מתעסק, מעניין מה שחזוני שאמר, כן. תוספות רב עקיבא כתב שההתר לטלטל את פסולת הוא משום שהותר לטלטל מוקצה לצורך אוכל נפש. הוא ביאר רב אוירבך את דברם שאף על פי שלצורך האכילה אשר הוציא את האוכל ואין צריך להוציא את פסולת, כל מקום לא יצריכו חכמים לעשות כן, כיוון שעיקר פעולתו היא לצורך אוכל נפש. אומר המשנה ברורה שביום טוב לא צריך להיות דווקא לסעודה הסמוכה, אפילו לאחר זמן. גם וכן, ולעלן בשם האוכל מהפסולת שווים כמהותם, בורר איזה מהם שרצה, אינו צריך לברר דווקא את האוכל מתוך פסולת, אף הפי שברירת אוכל מתוך פסולת אינה מלאכה כלל, כמו שנחשבת מעשה אכילה, לא רק מעשה אכילה. וזה ראיה שלא צריך להקפיד כל כך ביום טוב, כי זה ביום טוב מותר. אכילה. עכשיו, וכן נבוא בשיטה מקובצת דורש פרק הצדים, שבע. וכן נביא מחלוקת זו בין השולחן ערוך וחיי אדם, ושאר ציון אל בהירלכה אל הפקטה בבהירלכה שם, ושהדין שכתבו ברק נרם, בתז, השם המרם, שאין לבוא ברי מצא גדולים מתוך הקמח, מתבאר בכאורה גרם, לפי חיי אדם, ראה מה שכתב לשם בהלן צודקים. ובהלכה, דת רב או ישיב, שיש לנהוג כדת שבנורך ורב הרב, בדת הקרקרלץ, שיש לנהוג כדת החיירם, ראה לאל שכתב נפל מיני
תקובב, סיב קטן, בוא נראה את זה. עוד הפעם נסתכל, תקובב, סיב קטן, בוא נראה שם. מה זה מן הפרח מיד מיד, בוחד? זה אסור לעשות? ככה, זה נקרא לנפח. זה אסור לעשות או מותר? זה מותר, כיוון שזה לא דרך, זה שינוי. זה שינוי, זה שינוי, אז באמת מותר לעשות את זה. בואו נראה כאן מה שהוא אומר. מה זה מוללים מלילות או... מקלפים את הקליפה בשפשוף. משפשפים את הקליפה ב... גורדים את הקליפה? קליפה שמה? של קליפה של גרעיני חיטה. אם רוצים לאכול גרעיני חיטה, משפשפים את זה. זה מותר או אסור לעשות? מותר בשינוי, זה מותר לעשות. ביום טוב. כן. אז פה, עוד פעם, כדאי שנקרא כאן. מאוספין? שמונה, לחוץ פירות מאבק. שש. שש. ואם גם... וגם אם יכול לבור סמוך לסמוך. תתני יותר לבור ביד על האמור, אוכל לצלצל. בגלל שברירה שמותר לבור קדם לכן, כיוון שמלאכת וקל נפש הותרה ביום טוב לגמרי, אין רק בגדר, בואו ביתנסים לזה. לא, שבע. לכן הביא מחלוקת זה בין אשר לבור, רואי, כאילו זה? כן, אוקיי, זה שמונה. ברירת ספירות נאבק של... ספרים או... הוא חוזר אותם הדברים, דעת הרב יודע שמותר. מותר אף אין לב בזור. פה הוא לא מביא את הרב קרליץ. מעניין, פה הוא לא מביא את הרב קרליץ. כאן אצלנו הביא את הרב קרליץ שאומר שגם ביום טוב צריך להיזהר לו לשטוף לפני יום טוב, אלא אם כן, לא מקפיד. עכשיו הוא רוצה להסביר, בוא נראה. ברירת כלים וספרים, דעת הרב דיאשי, זה לא נקרא אוכל נפש, אסור לברור מדינה, וכן דעת הרב קרליץ. שברירה זו סוד בתורה, לצורך אותו היום. כן משהו בשולחן אחריו, שתר ברורה להיות אדמה רק לגבי אוכל. מי ידע? ישויות יעקב אבוא עכשיו לגבי בלכת בורא אדמה מתוך שהוא תורה. שמותר לגדול את הבגדים לברור. עכשיו הוא אומר, מה עם הזבובים? מותר להוציא את הזבובים בגלל שהדרך להוציא זבובים תמיד סמוך לשליח. מסננים את הזה. אסור להוציא גושי דייסה מתוך הדייסה, לברור גרעינים וקליפות ממאכל. מאידך אבל יאשים, שכדעת שולחן ערוך הרב, מותר להוציא עצמות בשר ודגים, כיוון שאין הדרך לעשות ככה בריאים מרובים. כן להוציא שקיותי מהכוס, כשעל ידי כאן דברים מים מבין הלטי. כן, זה... אנחנו חוזרים כעת על הדברים הללו, כי זה דברים חשובים. שאיסור בורר ביום טוב, יש פה את הכללים האלה. לרחוץ את הפירות, אבל יש שמתיר, ולברור כלים, הכוונה ספרים, להוציא ספרים, זה לא אוכל, אז אבל יש שאוסר, רק כמו שבת, להוציא את הספר שהוא צריך ולא למיין אותם, כי זה חשוב בבית הכנסת. בבית הכנסת יש חומשים ויש סידורים, ואם אוספים את הכל ביחד, זה לא בר. אסור אחר כך לחלק את הסדרים לבד ואת החומשים לבד, גם ביום טוב. לא, אם... אחד אחד... לא. חבר'ה, בשולחן אחד אחד, אז מותר... אם מנקר משולחן, כן, אני... אחר אחד, לשים... יכול לאסוף את כל החומשים לבד ואת כל הסדרים לבד, כי שזה עדיין לא מעורב. לא. אבל אם לקחתי את הכל ביחד, חרבבתי אותם, לקחתי את החומש ואת הסדרים וזה מעורבב, אני לא יכול לחלק אותם אחר כך. כי זה לא אוכל, זה רק... בורר בלי אוכל, אז אסור לעשות את זה. לא, מותר ללכת, להסתובב בזמן דרש לקחת, אוקיי, רק חומשים, רק סדרים. כן, כי הם לא מעורבים. לא, אם יש, אוקיי, אבל אם יש... אם כבר אספו אותם ביחד בשולחן, לא. אז אני יכול לנסה לקחת את השולחן כמות שהוא ולא לברור אותם. אוקיי, בסדר. או שאני לוקח כל ספר ולומד בו. אוקיי. לוקח כל ספר ולומד בו, ואז אני יכול לשים בו מקום. אוקיי, אבל מה שמורה אי אפשר... מה שמורה אסור להפריד.
לדעת האור שמח לא ככה. האור שמח אומר שדברים גדולים זה לא נקרא מעורב. אבל אנחנו לא פוסקים ככה, המשנה ברורה לא פוסק ככה. האור שמח אומר דברים של טעם, הוא מביא ירושלמי, הוא לומד את זה דברי ירושלמי. הוא אומר, דברים גדולים זה לא נקרא מעורב, אתה רואה כל דבר בפני עצמו, אבל לא ככה פוסק המשנה ברורה. המשנה ברורה אומר שאסור לברור את הספרים, לכן אמרתי לכם. אסור מה לברור? לברור. מה זה לברור? סלקציה, להפריד. למה? בגלל שזה בורר. אני, כשאני רוצה את הסידורים לבד ואת החומשים לבד, זה תועלת, זה נקרא מלאכה, אני הרווחתי כאן. אני הולך פה לברור סידור אחד מסידור. אם אני מוציא סידור בשביל להשתמש, זה בסדר. אבל פה מדברים שאני אשם את זה בשביל אחר כך, רק שיהיה מסודר. בדוגמה? כשאתה רוצה לשם בארון סידורים לבד, יש ארון של סידורים ויש ארון של חומשים. כשלקחת את זה בצורה מעורבת, אסור לך לשים את הסידורים לבד את החומשים לבד. כי זה נקרא בורר, אתה מיינת אותו, מין. אם יש בעיה עם הסדרים בכנסת אחרי תפילות, בשבת וכו', ששמים את, אוקיי, הסדר הזה, מרף הזה, הסדר הזה, מרף הזה, אבל בעילות מזרח. אם אין הבדל בסידורים, אם אין הבדל בסידורים, מותר. לא, בעילות מזרח, קטן שיק של בעילות מזרח, מרף. אני קצת בעיה לי כבר, אני כבר קשה לי לשפוט. אני לא רוצה לשפוט, כי סידור קטן, סידור גדול, יכול להיות שזה שני דברים פה. כן, נכון. פירות, כתוב בהלכה שאין הבדל בין קטן לגדול. אנחנו פוסקים שאין הבדל. יש כאלה שסברו שקטן וגדול. לא, מקבל, אמרתי, פירות כתוב שאין הבדל. אבל בסידורים אני לא יודע, כי סידור קטן זה בשביל הכיס, סידור גדול זה בשביל בית הכנסת, זה כבר לא ברור לי, אני לא רוצה לענות. אמרתי, אני לא רוצה לענות, כי אני לא יודע לענות, כי סידור קטן, לפעמים יש לו תפקיד אחר, וסידור גדול יש לו תפקיד אחר, וברגע, כי הוא אומר, השמירת שבת כהלכתה אומר, חיתולים, מספר גדול, שזה לילדים גדולים, לתינוקות יותר גדולים, וחיתולים קטנים אסור להפריד, כי זה שני תפקידים, זה לגדולים יותר, זה לקטנים יותר. אז אני כבר לא יודע, אני צריך לחשוב על זה, לא יודע לענות לך. אם להפריד את הסדרים הקטנים מהגדולים נקרא בורר או לא. כתוב בפירות כתוב בפירה שאנחנו פוסקים להלכה שאין הבדל בין קטנים וגדולים. בסוף סוף זה אותו מין. אז אני לא יודע לענות על זה. זו שאלה שחשובה. טוב, אז בואו נמשיך, רק נגמור קצת מזה. עוד קצת. בשבוע או אחר? אחרונית, לא גמרנו. איזה מספר? 61. איזה מספר? זה בורר אומר, הלכות המותרות ביותר לגמרי, זה לא כדעת הרשב"א. ביור הלכה אומר שבורר, הנה בורר ספרים ובגדים ביותר, זה 8, מה ש... בורר ספרים או בגדים ביותר. כתב שמותר אף שנה לצורך אוכל נבש כיבה שיש להקל כדעת המגיד משנה שכן גבוהה כתרבה בירושלמים ראה מה שכתבנו עכשיו הסתכלנו שלמעשה נחלקו הפוסקים לגבי בורד ספרים שלמעשה נחלקו הפוסקים לגבי בורד ספרים נחלקו הפוסקים לגבי בורד ספרים נחלקו הפוסקים לגבי בורד ספרים נחלקו הפוסקים לגבי בורד ספרים